היה תהוא שלא אמר כלום, ואת זה שכל הזמן דיבר, ומה אימה שעמומי, או ההוא שלא הפסיק לקטר. היה בחור שבעט בי וטען שזה באשמתי, ואיך יכול להיות ששכחתי, אפילו יצאתי עם תימני. את כולם היה שווה להכיר, את כולם טוב שהזמן העביר, כי בחיים אחרי שעושים המון טעויות, בסוף לומדים לזהות איכויות. היה תהוא שלא העסתי, והתברר שהוא בכלל גיי, ומה עם זה שברח לי ולא שילם על כוס התה. היה את אלו שרק סימסו ערה כשאני בפיג'מה לבושה, וגם כמה שבהו לי בחזה ללא בושה. מה שאז היה נדמה כאסון, מסתבר נתן לי יתרון. על חלקם אפילו כתבתי שירים זועמים, אבל עכשיו יש לי רק שירים מתוקים. כי כשהגיע שי כבר לא היה אולי, כשזה מרגיש נכון זה כבר הפתרון. כן, הוא היה מוכן, הוא בא בדיוק בזמן, וכשהכל מושלם אפשר לסגור אולם. הוא שר שירים על כוס קפה, הוא מצחיק ומתחשב, הוא מבשל וגם אופה ויפה, הוא כותב וכל הזמן אוהב. וזה כיף להיות ביחד שכל היום סתם מתעצלים, ואיך יכול להיות שללא פחד כבר אוהבים ומתחתנים. כי עם שי מתוק לי כמו סוכר, כל דבר מרגיש לי כל כך מוכר. כבר שכחתי למה כתבתי שירים זועמים, אז מה הפלא שיש לי רק שירים מתוקים? כי כשהגיע שי כבר לא היה אולי, כשזה מרגיש נכון זה כבר הפתרון. כן, הוא היה מוכן, הוא בא בדיוק בזמן, וכשהכל מושלם, וכשהכל מושלם, וכשהכל מושלם, וכשהכל מושלם אפשר לסגור אולם.